על החליל, בלי לנגן את מה שהחליל הכי הכי מפורסם, וזה הציפור. וביצירה פטר והזאב, מאת פרוקופייב, המלחין משתמש בחליל בשביל להדגים ציפור קטנה אף עלה בשמיים. החלום של החתול זה לתפוס את הציפור. וזה נשמע ככה, מאוד מאוד בשקט, כדי שהציפור לא תשמע אותו או מתגנב מסביבה. אז יש ציפור לא שומעת. אז הוא נסה לתוך החתול.